שלום. טוב, שעה טובה, בעזרת השם נתחיל היום נביאים, אז נתחיל את ספר יהושע. אז נקרא את הפרק הראשון. ויהי אחרי מות משה עבד השם, ויאמר השם אל יהושע בן נון משרת משה לאמור. משה עבדי מת, ועתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה, אל הארץ אשר אנוכי נותן להם לבני ישראל. כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה. מהמדבר והלבנון הזה ועד הנהר הגדול נהר פרת, כל ארץ החיתים, ועד היום הגדול מבוא השמש יהיה גבולכם. לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך, כאשר הייתי עם משה אהיה עמך, לא ארפך ולא אעזבך. חזק ואמץ, כי אתה תנחיל את העם הזה את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם, רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, אל תסור ממנו ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך. לא ימוש ספר התורה הזה בפיך, והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות ככל הכתוב בו, כי אז תצליח את דרכיך ואז תשכיל. הלא ציוויתיך חזק ואמץ, אל תערוץ ואל תחת, כי עמך השם אלוקיך בכל אשר תלך. ויצב יהושע את שוטרי העם לאמור, עברו בקרב המחנה וצוו את העם לאמור, הכינו לכם צידה, כי בעוד 3 ימים אתם עוברים את הירדן הזה, לבוא לרשת את הארץ, אשר השם אלוקיכם נותן לכם לרשתה. ולראובני ולגדי ולחצי שבט המנשה אמר יהושע לאמור, זכור את הדבר אשר ציווה אתכם משה עבד השם לאמור, השם אלוקיכם מניח לכם ונתן לכם את הארץ הזאת. נשיכם, טפכם ומקניכם ישבו בארץ אשר נתן לכם משה בעבר הירדן, ואתם תעברו חמושים לפני אחיכם כל גיבורי החיל, ועזרתם אותם. עד אשר יניח השם לאחיכם ככם, וירשו גם המה את הארץ אשר השם אלוקיכם נותן להם, ושבתם לארץ ירושתכם, וירשתם אותה, אשר נתן לכם משה עבד השם בעבר הירדן מזרח השמש. ויענו את יהושע לאמור, כל אשר ציוויתנו נעשה, וכל אשר תשלחנו נלך, ככל אשר שמענו אל משה כן נשמע אליך, רק יהיה השם אלוקיך עמך, כאשר היה עם משה. כל איש אשר ימרה את פיך, ולא ישמע את דבריך, לכל אשר תצוונו יומת, רק חזק ואמץ. בפתיחה של ספר יהושע, ומעניין לציין כבר בפתיחה מאמר מעניין שחז"ל מספרים לנו, הגמרא מביאה בסוגיה שהקשרה כרגע לא חשוב לנו כבר במסכת נדרים, אז הגמרא מביאה כך, בדף כ"ב עמוד ב'. אמר רב עדה ברבי חנינא, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא 5 חומשי תורה וספר יהושע בלבד, מפני שערכה של ארץ ישראל הוא. מה הייתה מה? כי ברוב חוכמה רוב כעס. אלמלא חטאו ישראל, היו מקבלים רק את התורה ואת ספר יהושע. מה עם שאר הנביאים? מביא הר"ן, כותב כאן, לא ניתן להם אלא 5 חומשי תורה וספר יהושע, שעיקרן של שאר נביאים לא היה אלא להוכיח ישראל על עבירות שבידם, ואלמלא חטאו לא הוצרכו לתוכחה. כן. זה דבר שצריך באמת להבין אותו, האם זה כל עניינם של הנביאים? אבל בכל אופן, הגמרא אומרת שספר יהושע, אלמלא חטאו ישראל, את זה היו מקבלים לכתחילה, ביחד עם 5 חומשי תורה, מפני שערכה של ארץ ישראל הוא. מה זה ערכה של ארץ ישראל? אומר רש"י כאן שכתוב בו ערך חלק של כל שבט ושבט, ולא סגי בלא אב ואחי. אי אפשר בלי זה. זהו. זה כל כך קריטי. כל מה שכתוב בנביאים זה פחות חשוב, פחות קריטי אולי. אפשר להסתדר בלי, אבל זה בדיוק כל שבט איפה הוא נוכל. זאת, אלמלא, נגיד זה אחרת, אלמלא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא 5 חומשי תורה ואטלס קרתא. זאת אומרת, זה מבצע כזה. מי שמקבל, קונה 5 חומשי תורה, מקבל גם מפת דרכים, גם עם כל ציון תחנות הדלק, ככה שיש בארץ. זהו, זה העניין, ספר יהושע, ערכה של ארץ ישראל, זה באמת כל כך משמעותי, כנראה שכן. נצטרך עוד לעמוד על הדבר הזה, ואין ספק שהמאמר הזה מעורר בנו כמה וכמה דברים שנצטרך לבדוק. כהסתכלות על ספר יהושע, בוודאי ובוודאי, שאנחנו מבינים שיש פה משמעות גדולה לעניינה של ארץ ישראל, ואכן זה מה שספר יהושע עוסק ברובו, בכיבוש ובנחלה, בהתנחלות,
וזה דבר, באמת הדבר שבא לבטא ספר יהושע. ויותר מכך, שספר יהושע הוא המשך של התורה. המשך של 5 חומשי תורה. וננסה קצת לבאר מדוע זה כל כך חשוב, ולמה זה משמעותי כל כך. על נקודה אחת עוד כהערה לקראת ההמשך שעוד יגיע, כשנאמר כאן על ידי חז"ל שערכה של ארץ ישראל, אנחנו בעצם נוגעים פה בנקודה מאוד רגישה שבמשך לא מעט שנים היו פולמוסים, ועדיין יש על ספר יהושע. ספר יהושע יכול להצטער לנו כספר שהוא צבוע באדום. הרבה מאוד דם. באים וכובשים, עוקרים מכאן את התושבים שנמצאים כאן, מבערים את התרבות שכאן קיימת, ויושבים בשטח כבוש. אז אפשר להתייחס לזה בהומור מסוים או בזלזול. בסדר, כן, טוב ש... אני לא אומר שאז לא היו 4 אמהות, לעם ישראל גם אז היו 4 אמהות, אבל בסדר, אנחנו לא מתרגשים מזה. מה הבעיה? שלנו, כבשנו, ניצחנו, גמרנו, זהו. בלי בג"ץ ובלי בצלם. אפשרות אחת. אפשרות שנייה להתמודד עם זה בצורה יותר רצינית. ואנחנו ננסה לגעת להרחבה, תוך כדי הלימוד של הספר, גם את המשמעות, גם המוסרית והרעיונית, הרוחנית של הדבר הזה. מה הפשר הדבר הזה שעם ישראל, הקדוש ברוך הוא, נותן לו ארץ שהוא צריך להוריש את יושביה? מה הם אשמים? בסך הכל אנשים תמימים שישבו במקום שלא היה מותאם להם על פי התוכנית האלוקית. יכול להיות, הם לא היו כל כך בקיאים בספר אורות ובעוד כל מיני דברים מן הסוג הזה. זה לא היה אצלהם בדיוק בראש מעייניהם. אז אפשר לבוא ולהסביר להם, תשמעו, על פי עומק שורש נשמתכם, מתאים לכם יותר לשבת באיסלנד. צריך, על פי עומק שורש נשמתכם, לא כך הבנו מה שאתה אומר, בינתיים טוב לנו כאן. אז זהו, אז אנחנו, רק על פי הדבר הזה, אז אנחנו כאן מעיפים אותם, ועוד בצורה מאוד מאוד חריפה. אין שאנחנו יודעים, אנחנו מכירים את כל הביטויים הקשים שיש כאן, לא תחיה בנשמה, ודברים בהחלט לא פשוטים, ואנחנו באמת נצטרך להתמודד עם הדברים האלה, לנסות להבין מה המשמעות הרוחנית שלהם. אבל לגבי עצם ההמשכיות שיש כאן, אז זה דבר שהוא מאוד בולט. הספר פותח ב"ויהי אחרי מות משה עבד השם". וזה פסוק טעון. טעון מאוד. אנחנו נמצאים לפני חשש למשבר עצום. אנחנו כולנו כבר יודעים את האזור, יודעים שמשה היה, הוא נפטר, ואחר כך יהושע, וגם הוא נפטר, והזקנים, בתקופת אחר כך שופטים, אנחנו בעניינים, אנחנו יודעים. אבל צריך להבין שבבחינתו של עם ישראל אנחנו נמצאים במציאות קשה מאוד. זה משבר אדיר, כאשר מנהיג עם עוצמה כל כך גדולה, הוא מסתלק. ומי יוכל למלא את מקומו? את מקומו של משה רבנו. משה רבנו ש40 שנה הוליך אותם במבצע המורכב והמדהים הזה, מיציאת מצרים, 10 המכות, הקאה חזקה כל כך של האימפריה המצרית האדירה, ניסי ים סוף, מעמד הר סיני, וכל ההופעה הפלאית הזאת של אותם שנים ארוכות במדבר, שבהם משה רבנו דואג לעם ישראל, לאוכל, למים. ומשה רבנו מביא אותם עד הכניסה לארץ, ואז הוא אומר להם, טוב חבר'ה, אין לי אישור, כניסה, אז בעזרת השם אני מאחל לכם כל טוב. ובכדי שאנשים לא ינדנדו לו אחר כך, ולא ידע איש את מקום קבורתו עד היום הזה, אז עכשיו תנו לו, אחרי כל השנים, תנו לו קצת מנוחה. זה כמובן קשה מאוד. לא רק זה, משה רבנו, כל ספר דברים שאנחנו כרגע בשבתות האלה, אנחנו קוראים את הנאומים של משה רבנו,
בספר דברים, הדברים יכולים להישמע רע מאוד. משה רבנו בא ומסביר לעם ישראל למה הם לא נכנסים. לא נכנסים כי עשיתם ככה, ועשיתם ככה, ועשיתם ככה. וזה בהחלט יכול להישמע כאוסף מרוכז של תירוצים, שמשה רבנו מתרץ את עצם העובדה שהוא לא מסוגל ושהוא נכשל. אז אנחנו כולנו יודעים, והתחנן, וכמה הוא ביקש, וכמה התפלל והכל, אבל עם ישראל באמת יכול לראות את זה בצורה שמשה רבנו הביא, ובאמת, בבלתי יכולת. בבלתי יכולת השם, ובבלתי יכולת משה. ועכשיו הוא נעלם. אנחנו יודעים מה הפירוש הדבר שמשה רבנו נעלם. לא יודע שהוא נעלם בכלל. די לנו להיזכר מה היה כשהוא נעלם מעמד הר סיני, והוא, איפה הוא, לא מוצאים אותו. ולאיזה תהום עמוקה עם ישראל מתדרדר 1-2. כמה זה מסובך. וכאן. אז אני לא מלמד כרגע את תחילת ספר דברים, רק נאמר שמשה רבנו מדגיש מאוד לעם ישראל, ואנחנו נראה את זה בהמשך ספר יהושע, שזה לא כך. זה שאני עכשיו נפרד מכם, זה לא בגלל שאתם לא תיכנסו, אתם תיכנסו, ואתם תיכנסו כמו שצריך, ויש סיבה אחרת, והוא גם מדגיש כמה וכמה דברים שיחזקו בליבם את התחושה ואת ההבנה שהם אכן ייכנסו, שעומדים להיכנס. כרגע לא נחשוף מהם הדברים שאותם משה רבנו מציב בפניהם, אבל נפגוש אותם מאוד בהמשך ספר יהושע, ייקח לנו כמה פרקים. עם כל מה שאמרתי, הקושי הוא עצום. הקושי הוא עצום. די להיזכר בכמה דמויות גדולות, אפילו בתקופה האחרונה שלנו, דמויות מופת גדולות שהיו, שלא הותירו יורש אחריהם, שלא... איזה משבר זה יוצר, איזה קשיים. וכאן בא הדגש, שספר יהושע הוא המשך ישיר למה שקורה בתורה. המשך ישיר. ויהי אחרי מות משה ועד השם, ויאמר השם אל יהושע בן נון, משרת משה לאמור. מה זה משרת משה? משה כבר נפטר. המשרת משה, אין הכוונה משרת, כמו שאנחנו חושבים, ככה הוא זה ששוטף, מגיש את הכוס תה, וכך גם שוטף ומטאטא מסביב. אלא המשון לשרת בקודש. כן, כלי השרת. יהושע הוא ממשיכו של משה רבנו. הוא זה שמשה רבנו הציל מרוחו עליו, שמח את ידיו עליו, והוא זה שממשיך. משה עבדי מת, ועתה עכשיו, קום עבוד על זה, אתה וכל העם אל הארץ שנשבעתי לה. ותדע לך, לכולם ידעו, פסוק ה', לא יתייצב איש לפניך כל ימי חייך. כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. זה הדגש כאן. כאשר הייתי עם משה, אהיה עמך. אנחנו נראה עוד בהמשך, לא עוד הרבה פרקים, שאחרי שהוא יחזור ויראה לכל עם ישראל שאכן יהושע הוא זה שממשיך את משה רבנו. חשוב לזכור את הדבר הזה, כי כמובן כל עוד יהושע הכל ילך כשורה, אז אפשר לקבל את זה. אבל כאשר תהיה איזושהי נסיגה, כאשר איזשהו כישלון, מיד כל הפרשנים ירוצו ויספרו, כן בטח, טוב זה ברור, זה צפוי, הרי זה לא משה, זה לא ילך, זה לא יצליח. הנעליים שלהם צריך להיכנס יהושע, וממילא הסיטואציה היא סיטואציה מאוד מאוד לא פשוטה, ויש פה צורך בחיזוק, ובחיזוק גדול מאוד. שאומרים לנו חז"ל, ספר יהושע הוא חלק עדיין מ5 חומשי תורה. אנחנו יודעים שיש את הסוגיה בשוטפילד שדנה מי כתב כל ספר וספר, ורש"י מתלבטת, אז מי כתב את הפסוקים האחרונים בתורה? וימות משה, איך זה נעשה בדיוק? אז היום זאת לא נשמעת שאלה גדולה כל כך. מה הבעיה? לכתוב אחרי שאתה מת. לא, יש כאלה שיכולים להצביע לכנסת אחרי שהם מתו, אז לכתוב כמה פסוקים, זה קטן עליהם, יש עוד כל מיני דברים. אבל בעיני חז"ל זו הייתה שאלה, ויש שם כמה תשובות. אחת התשובות שיהושע השלים את הפסוקים. זאת אומרת, יהושע בן נון, הוא כותב דברים שהופכים להיות חלק מן התורה, מ5 חומשי תורה. וזה חידוש עצום. כי יש כאן קו מאוד ברור של קו פרשת המים. אנחנו מדברים על תורה, נביאים וכתובים, ויש הבדל. נביאים זה דברים שנאמרו בנבואה, כתובים זה רוח הקודש. זה רוח הקודש, אז זה כבר לא נבואה. זה כבר לא באותה הוצאה רוחנית. ואילו התורה עצמה, זו נבואת משה. נבואת משה זו דרגה אחרת. אספקלריה המהירה,
זה משהו אחר. וכאן אנחנו נמצאים בדיוק בתפר, בפרידה הזאת מנבואת משה אל הנביאים. ויהושע כאן, ברגע שיש כבר את ספר יהושע, עכשיו כל השאר יכול להגיע. אז כבר הבדלים, בסדר, הבדלים שאפשר לעמוד בהם. אבל יש המשכיות לדבר השם שמופיע למנהיג בדיבור ישיר אחרי משה? כן, יש דבר כזה וזהו יהושע. ואנחנו כל הזמן נהלך כאן בין שני הקצוות. עכשיו מצד אחד ברור לגמרי שכאשר הייתי עם משה יהיה עמך, ומשה רבנו עם כל מה שהוא ייצג, יהושע ימשיך ויעשה את אותם הדברים, ממש את אותם הדברים. ומצד שני, תמיד אנחנו נזכור ונראה שזה בכל אופן לא אותו הדבר. אותו מאמר מפורסם של חז"ל, מה שאמרו הזקנים, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה. זה לא אותו דבר, זה המשך ישיר וזה לא בדיוק אותו הדבר, והדבר הזה יש בו בהחלט מין סתירה פנימית שגורמת למתיחות לא פשוטה, היא תלווה אותנו. אני רק רוצה לומר כרגע, פחת איזושהי הסתכלות מסגרתית, שאנחנו מתחילים ב"ויהי אחרי מות משה עבד השם", זו הסיומת של התורה, הביטוי הזה. כן? ויעמוד שם, אני קורא בפסוקים האחרונים של בזאת הברכה, ויעמוד שם משה עבד השם, ויהי אחרי מות משה עבד השם, ובסוף ספר יהושע, בפרק האחרון בספר יהושע, אז אנחנו שומעים את הביטוי הבא, בפרק כ"ד, פסוק כ"ט, ויהי אחרי הדברים האלה, וימות יהושע בן נון עבד השם. בסוף הסיפור מתברר שגם יהושע בן נון זוכה לאותו ביטוי, כמו שוימות שם משה עבד השם, אז בסוף כשנפטר יהושע וימות יהושע בן נון עבד השם. אבל אפשר כבר לשמוע, אולי אפילו בשנים הבדל קטן, ב-110 שנים. עוד נדבר קצת על המספר הזה כשנגיע לשם, אבל אנחנו בוודאי שומעים כאן, משה מת בן 120, ויהושע מת בן 110. בוודאי שכבר אפשר כאן לראות אפילו בדבר הזה שהוא הבדל כאן. זו אחת הסיבות, הקושי הזה, שבהמשכיות שיש ליהושע, בדגש הגדול והמוכר שכולם שמים לב, כל מי שקורא את הפסוקים רואה, בדגש הגדול של חזק ואמץ. חזק ואמץ, חזק ואמץ, צריך פה לחזק ולאמץ את יהושע, ולא רק הקדוש ברוך הוא אומר לו חזק ואמץ, אלא כפי שקראנו בסוף הפרק, הפרק כולו מסתיים בביטוי חזק ואמץ, ואת הביטוי הזה רואה לו דווקא 2.5 השבטים. והם אומרים לו את זה, שוב תראו את שני הפסוקים האחרונים. כל אשר שמענו אל משה, כן נשמע אליך, אנחנו איתך, מה שלא יהיה. מה שלא יהיה, רק יהיה השם אלוקיך עמך כאשר היה עם משה. אין בעיה, אנחנו איתך לאורך כל הדרך, כן? אין שום בעיה, יהיה מה שיהיה. לא. יהיה מה שיהיה, אם אתה תהיה כמו משה, אז אין לנו בעיה. כמו שעם משה, אף אחד לא אמרה את פי, ואף אחד לא התלוננו, ולא שום דבר, גם יהושע יהיה. אבל בכל אופן, בפסוק הבא, כל איש אשר ימרה את פיך ולא ישמע את דבריך לכל אשר תצוונו יומת. אנחנו כבר שומעים שהם אומרים, מדברים על הווה אמינא האפשרית. אז אנחנו אומרים לך, אל תדאג, אם אתה תהיה בסדר, אנחנו נדאג שכולם יקשיבו לך. אבל חזק ואמץ. אז רק חזק ואמץ, זה עידוד או שזו חצי התראה? רק תהיה כמו שצריך, כן? אז זה לא לגמרי ברור, בכל אופן ברור לגמרי שיהושע כאן זוכה לחיזוקים רבים, והדבר הזה הוא כמובן המשך ישיר למה שנאמר לנו בתורה. בואו נראה בדברים פרק ל"א. פרשת וילך. פרק ל"א תחילתו, וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם בן 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. והשם אמר אליי, לא תעבור את הירדן הזה. השם אלוקיך הוא עובר לפניך, הוא ישבית את הגויים האלה בפניך, וירשתם. יהושע הוא עובר לפניך כאשר דיבר השם. ועשה השם להם כאשר עשה לסיחון ולעוג, ונתנם שלפניכם, פסוק ו', חזקו ואמצו. אז את זה משה אומר לעם ישראל, כי גם הם צריכים פה חיזוק ואימוץ, על זה שהוא עוזב אותם. אל תראו ואל תארצו מפניהם, כי השם אלוקיך הוא הולך עמך, לא ירפך ולא יעזבך. אולי הייתי מצפה
זה לא רק השם אלוקיך הולך בקרבך, אלא גם איזושהי תזכורת שיהושע. אז הוא אמר קודם, הוא הזכיר את יהושע. אבל באיזה צורה הוא השאיר את יהושע? אני, משה, לא עובר, יהושע עובר. אל תדאגו, השם יעזור. כן? השם יעזור. קצת, אולי, וחז"ל הרגישו פה, בכך שמשה רבנו מנסה לשתף את עם ישראל בהנהגה. כי משה רבנו באמת חושש שזה לא יוכל להמשיך באותה הצורה. וזה מה שחז"ל אומרים על ההמשך, פסוק ז'. ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו בני כל ישראל, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תנחילנה אותם. השם הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. זה הפסוקים שמופיעים אצלנו. ברור שהפסוקים ביהושע עוקבים לפרשה הזאת. וחז"ל שמו לב כאן להבדל. בפסוק ז' נאמר ורש"י מביא, כי אתה תבוא את העם הזה לארץ אשר נשבע השם לאבותם לתת להם. לעומת זאת אנחנו מוצאים בהמשך פרק ל"א, פסוק כ"ג. אז פסוק כ"ב, ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא וילמדה את בני ישראל, ויצב את יהושע בן נון ויאמר חזק ואמץ, כי אתה תביא בני ישראל. בפעם הראשונה נאמר כי אתה תבוא, פה נאמר כי אתה תביא. פה נאמר חזק ואמץ. רואים חז"ל שהפעם הראשונה זה משה רבנו. משה רבנו אמר אתה תבוא את העם הזה. אתה וזקנים שבדור. כל דבר תעשה על דעתם. גם אתה תבוא איתם. משהו יותר שיתוף פעולה. לא לבד. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אתה תביא את בני ישראל, לא אתה תבוא, אתה תביא. כך מטה והך על קודקודם. דבר אחד לדור, דבר אחד לדור, ואין שני דברים לדור. מנהיג אחד, לא ממשלת אחדות. או משהו שכזה. אחד שמנהיג, שקובע וזהו. אי אפשר בצורה שכזאת. מאיפה לקחו את זה חז"ל? הרי מי מדבר בפרק ל"א בפסוק כ"ג? מי זה ויצב את יהושע? תראו את הפסוק הקודם. פסוק הב' ויכתוב משה את השירה הזאת, וילדיו בני ישראל, ויצב את יהושע בן נון. זה גם משה. לא, זה לא משה. זה לא משה. יש פה הבדל בין פסוק, תסתכלו בין פסוק כ"ב לפסוק כ"ג. פסוק כ"ב, ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא, וילמדה את בני ישראל. ויצב זה כבר לא ממשיך את משה רבנו. זה כבר הקדוש ברוך הוא בעצמו. ואיך אני יודע? המשך הפסוק, מה נאמר? ויצב את בני ישראל, ויצב את יהושע בן נון ויאמר, חזק ואמץ, כי אתה תביא את בני ישראל אל הארץ אשר נשבעתי להם, ואנוכי אהיה עמך. אז מי מדבר כאן? זה הקדוש ברוך הוא. בפסוק הקודם שקראנו, שם נאמר, חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ אשר, לא אשר נשבעתי, אלא אשר נשבע השם, ואתה תנחילה אותם. אז חז"ל ראו כאן שיש הבדל. זה מה שמשה אומר וזה מה שיהושע אומר, מה שהקדוש ברוך הוא אומר בעצמו. משה כבר הרגיש, הוא חשש. שאולי יהושע לא יכול לגמרי לבד. אתה תבוא ביחד, שיתוף פעולה, ולכן משה אומר חזק ואמץ גם לעם ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר לא, יהושע אתה תעשה את זה. אתה תעשה את זה ואתה חזק ואמץ, ואתה יכול. ובמקום שהקדוש ברוך הוא יגיד גם לעם ישראל חזק ואמץ, עם ישראל אחר כך באים ואומרים ליהושע חזק ואמץ. אבל בכל אופן אנחנו מבינים שיש כאן קושי ולא פשוט בכלל להיכנס למצב הזה כפי שאמרנו, והפסוקים בהתחלה בוודאי באים להדגיש ולספר אכן כן, הכל נעשה פה בעברת שלטון מסודרת. משה רבנו בחייו עשה את זה בהצלחת עם הקדוש ברוך הוא, מינו את יהושע, חיזקו אותו ואימצו אותו. זה המשך טבעי וישיר, לא אמור להיות כאן שום שבר, שום הפסקה, ממשיכים הלאה, עם כל הקושי. ייתכן שיש בביטוי הזה של חזק ואמץ גם תוספת, כלפי מה צריך כל כך לחזק ולאמץ. אני חוזר לפרק שלנו ביהושע. בפסוק ז' נאמר, רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי, אל תסור ממנו ימין ושמאל, למען תשכיל וכל אשר תלך. כלומר, חזק ואמץ לשמור את התורה. אז אם כך, מה נאמר בפסוק הבא? לא ימוש ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה, למען תשמור לעשות, אז תצליח ואז תשכיל. זה מה שנאמר בפסוק הקודם. אותו דבר, פעמיים נאמר לשמור את התורה. וייתכן
שהציווי על התורה בפעם הראשונה, מדובר על תורה מאוד מאוד מיוחדת. לא על כל התורה כולה, אלא כבר הרבה פעמים שהביטוי תורה זה מצוות ששייכות עכשיו. והכוונה היא לתורת המלחמה. ואכן תורת המלחמה היא לא פשוטה כאן. וכאן כבר נאמר, עם כל מה שאנחנו עוד נסביר את כל הצד המוסרי של כיבוש הארץ, אבל זה לא פשוט. ללכת עכשיו וליישם צו כזה של לצאת למלחמה טוטלית ולא לחיות נשמה ולהשמיד, זה לא פשוט. זה ממש ממש לא פשוט. עם כל זה שאנחנו נסביר את הדברים בעזרת השם, אבל חיזוק צריך כאן, ויש כאן חיזוק גדול לעניין. וכך נאמר באופן כללי, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך. וזה בא לבטא את הבחינה הזאת, לא לסור ימין ושמאל. אנחנו יודעים איפה זה לקוח, איפה זה עוד מופיע, אז זה מופיע פרשת השבוע שלנו. למי עוד נאמר? שיהיה לו ספר תורה, ותיסור ימין ושמאל. זה כמובן הדין שנאמר למלך, וכאן הפסוקים באים לבטא את התפקיד הזה של יהושע. למרות שלא נאמר כאן במפורש הביטוי מלך, אין ספק שיהושע כאן מתפקד כמנהיג שמוביל את ישראל למלחמותיהם בעקבות דבר השם. הוא המנהיג הגדול של עם ישראל, אין ספק שהוא מבטא כאן את הבחינה המלכותית שיש, ולכן גם לא נאמר כאן, הוא נאמר לו הדגש הגדול הזה של להחזיק את ספר התורה ושלא ימוש, לעשות בכל, אז תצייר את דרכיך ואז תזכיר. יש כאן שני דברים ראשוניים. יש את הדבר הראשון, את הציווי הראשון שמצווה הקדוש ברוך הוא את יהושע, ויש את הדבר הראשון שמצווה יהושע את עם ישראל. באמת מעניין לבדוק את שני הדברים הללו. הציווי הראשון שמצטווה כאן יהושע, פסוק ב', משה עבדי מת ואתה קום עבור את הירדן הזה. צריך לעבור את הירדן הזה. מה המשמעות של לקום ולעבור את הירדן הזה? למה זה כל כך חשוב? גם משה רבנו הדגיש את זה לא פעם ולא פעמיים, גם באותם פסוקים שראינו קודם. בין 120 שנה אנוכי היום לא אוכל לצאת ולבוא, והשם אמר אליי לא תעבור את הירדן הזה. השם אלוקיך הוא עובר לפניך. יהושע הוא עובר לפניך. לעבור את הירדן. וזה הדבר הראשון שנאמר ליהושע. לעבור את הירדן. מדוע? פשוט להיכנס לארץ ישראל. למה צריך לעבור את הירדן בשביל להיכנס לארץ ישראל? מה? להיכנס לארץ, כי צריך לעבור מעבר הגבול. אז אנחנו צריכים לבדוק. נעשה את זה הפעם בקיצור. לפני כמה חודשים נתנו איזה שיעור יותר ארוך בישיבה, אז הפעם קצת נקצר את העניין. התורה מספרת לנו על הגבולות, על גבולות הארץ. אז אני קורא בפרשת משפטים, בשמות פרק כ"ג. פרק כ"ג בספר שמות, פסוק ל"א. יש שם כמה הבטחות על כיבוש כ"ג, פסוק ל"א. אחרי כמה וכמה הבטחות על הכניסה לארץ נאמר, ושתית גבולך, אשים את גבולך, מים סוף ועד ים פלישתים, וממדבר עד הנהר. כי אתן בידכם את יושבי הארץ וגרשתם מפניך. מה זה עד הנהר? על איזה נהר מדובר? מה זה הנהר? מה זה סתם עד הנהר? מה? הנהר זה סתם, זה נהר פרת. אז בשביל, כידוע, לכל מי שמחזיק גלובוס ביד פעם, בשביל מי שעומד בארץ מואב, והוא רוצה להגיע לנהר פרת, הוא צריך לעבור מערבה את הירדן. יכול להיות, אם הוא רוצה להגיע דרך הים התיכון, ואפשר לעשות סיבוב, של כדור הארץ. למה צריך לעבור את הירדן? הם מגיעים עד נהר פרת. טוב, הדבר הזה מופיע בצורה דומה גם בפרשת עקב. תראו בספר דברים בפרשת עקב. פרק י"א.
פסוק כ"ב, כי אם שמור תשמעו את כל המצוות אשר אנוכי מצווה אתכם לעשותה, לאהבה את אשר אלוקיכם, ללכת בכל דרכיו ודבקה בו, והוריש השם את כל הגויים האלה מלפניכם, וירישתם גויים גדולים ועצומים מכם. כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם יהיה, מן המדבר והלבנון, מן הנהר, נהר פרת, ועד הים האחרון יהיה גבולכם. לא יתייצב איש בפניכם, פחדכם ומוראכם ייתן אשר אלוקיכם, ומפני כל הארץ אשר תלכו בה כאשר דיבר לכם. אז הגבולות הם מגיעים, המדבר, הלבנון, עד נהר פרת. מה קשור כאן בדיוק הירדן? טוב, אנחנו יודעים, יש לנו פרשה שמדברת בצורה מדויקת ביותר על הגבולות, לא בצורה ככה כללית. מה? איזה פרשה? פרשת מסעי. אז בואו נראה בספר במדבר, פרק ל"ד. מדבר השם משה לאמור, צו את בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. הנה הגבולות. והיה לכם פאת נגב, ממדבר צין על ידי אדום, והיה לכם גבול נגב, מקצה ים המלח, קדמה. אנחנו עכשיו נמצאים בגבול הדרום מזרחי, מתחת לים המלח. ועכשיו פונים שמאלה, מערבה. ונשב לכם הגבול מנגב למעלה הקרבים, עבר צינה ותוצב מנגב לקדש ברנע, יצא חצר הדר, עבר עצמונה, ונשב הגבול מעצמון נחלה מצרים, והיו תוצאותיו הים. אז לא את כל המקומות אנחנו כאן כמובן מכירים ויודעים, אבל אנחנו מבינים שאנחנו מדברים עכשיו על הגבול הדרומי. התחלנו אותו מן המזרח, הגענו לים. הגענו לאיפה? לנחל מצרים. הלאה, עכשיו הגענו לפינה דרום מערבית, ועכשיו מה הולכים? תפסים צפונה את הגבול המערבי. פה זה פשוט, נכון? הוא גבול ים. והיה לכם הים הגדול הוא גבול. זה לכם גבול ים. עכשיו זה לכם גבול צפון. הגענו לחלק הצפון מערבי, אנחנו מתקרבים לישיבה. מן הים הגדול תטעו לכם הור ההר. אז זה לא הור ההר שנפטר הארון, כן? זה הור ההר בצפון, ויש דעות איפה זה בדיוק. מהור ההר תטעו לבוא חמת, ותוצאות הגבול צדדה. ויצא הגבול זפרונה ותוצר חצר עינן, זה לכם גבול צפון. והתאביתם לכם לגבול קדמה, עכשיו אנחנו בפינה הצפון-מזרחית, יורדים למטה. מחצר עינן, שפמה. וירד הגבול לשפמה ריבלה, מקדם לעין, וירד הגבול ומחל כתף ים כנרת. סוף סוף משהו מוכר. ים כנרת, מן הסתם חלקכם שהה שם בזמן האחרון. קדמה. וירד הגבול הירדנה. אז יש ירדן, למה אמרתי שאין ירדן? ותוצאותיו ים המלח. זאת תהיה לכם הארץ לגבולותיה סביב. אז יש פה את הגבולות. זה לא כך מסתדר עם מה שקראנו קודם. זהו, ים המלח זה הגבול הדרום-מזרחי. ואיפה עכשיו הגבול הדרום-הערבי? אז אם אנחנו הולכים ישר, פחות או יותר, קו רוחב ישר, אז זה די עצוב. איפה הפירמידות, איפה אנחנו? צריך לשלם כסף בשביל לבקר שם. בכל אופן, הגבול המזרחי הוא מאוד ברור. אז יש את ים המלח, ים הכנרת. עכשיו לא ברור לנו בדיוק איפה אנחנו ממשיכים. מגיעים שם, לבוא חמה, אתה יודע איפה זה. אבל אנחנו יודעים שצריך להגיע לנהר פרת. אז יש שם, כנראה שם תחנת הסעה. מי שרוצה קופץ טיול קצר לפרת וחוזר, לא שזה ממש גבול, אלא לא, אי אפשר להגיד כך, כתוב עד הנהר הגדול, נהר פרת. אז המפה שיוצאת היא מפה מאוד מאוד מוזרה. נדמה לי שרק מדינת צ'אד באפריקה יש לה גבול יותר מוזר מאשר הגבול שמתואר לנו כאן. איזה מין ארץ ישראל די קטנה, די צרה, ככה מן הים עד הירדן, ומהכנרת עולים צפונה, באיזשהו שלב פתאום פונים באיזה ככה זינוק גדול, ככה צפונה, מזרח רחוק, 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 עד הפרת. איפה הפרת? הפרת זה נהר עצום. כן, איפה בדיוק בפרת? טוב, זה פרת שולי. לא יודע בדיוק איפה. כן, ועד עכשיו זה יורד חזרה, גם בגבולות של השבטים. אז השבטים הצפוניים, הם מקבלים, לא לנחלות שיש, של כל השבטים שקלים באמצע הארץ, ופתאום השבטים הצפוניים, זבולון, אשר, הם מקבלים כל טורקיה. זה מכניס הרבה כסף בקיץ הדבר הזה.
בסוף התברר שגם המנהיג שלהם הוא עוד מ10 השבטים. זה משהו כזה... אז זה די מוזר, התיאור הזה. יותר מזה, הרי זה לא עוזר. גם נגיד איכשהו מגיעים לפרט במין זינוק שכזה, אבל ראינו, גם בספר דברים, גם בספר שבועות, גם המדבר. מה זה המדבר? לא מדבר יהודה. זה לא נקרא המדבר. מה זה המדבר? כל המדבר הערבי, זה המדבר. המדבר זה שטח עצום שהוא נמצא מזרחית לירדן. אתה מדבר, המדבר וזה עד נהר פרת, אז זה מובן. אבל מה לזה ולגבולות שמופיעים כאן? אז באמת, חלק מהמפרשים מנסים לחבר את הגבולות ביחד. ולעשות איזושהי, באמת כן, לצייר שיש מין מפה מוזרה שכזאת, שלקראת החלק הצפוני יותר של המפה, אנחנו איכשהו פורצים מזרחה גם, ואז גם לוקחים איתנו איזה משהו מהמדבר גם. לא, המדבר באמת קשה להכניס אותו, זה לא נראה כל כך, אבל טוב, מה לעשות? זה כתוב בתורה וזה כתוב בתורה. אז זו גבולות החלוקה של האום, וזה גבולות הפרדת כוחות אני לא יודע מה עושה בדיוק עם הדבר הזה. אבל יש גם קושי נוסף. יש עוד איזשהו דבר שהוא לא בדיוק אותו הדבר. כאן נאמר על הגבול מעצמון נחל מצרים. הגבול הדרום מערבי הוא נחל מצרים. ומופיע עוד פעם, מופיע בפעם הראשונה, זה מופיע כבר בברית בין הבתרים. בקיצור, נאמר שם פרק ט"ו, ביום ההוא קראת השם את אברהם ברית לאמור, אולי פעם אני גם ילחין את זה, אלא אם כן כבר הקדימו אותי. לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. אז זה מנהר מצרים. ואילו, פרשת וסי כתוב נחל מצרים. לא, אז מי שאומר שזה אותה פעם, זה לא משהו משנה. נחל, נהר, מה זה אותו דבר, תלוי. ירד גשם או זה היה נהר, לא ירד גשם, ירקון. נו, בסדר, משהו שכזה. אבל זה תורה. יש מחלוקת, אתם ודאי מכירים את המחלוקת הזאת, מהו בדיוק נחל מצרים? האם הכוונה לוואדי אל-עריש? או שהכוונה לנילוס? מה זה, על מה מדובר? אם אנחנו מדברים על נחל, על ואדי אל-עריש, אז מבחינת המיקום שבו הנחל הזה מתחבר אל הים התיכון, אז מי שרוצה את המפה לנגד עיניו פחות או יותר, אז זה מאוד מתאים לתיאור כאן, כי זה פחות או יותר מקביל בקו הרוחב לנקודה שהיא דרום הכנרת, דרום ים המלח. ואז זה מתאים, יורדים מהכנרת, יורדן, קצה ים המלח, ואז פונים שמאלה עד המפגש של נחל אל-עריש. ממש באותו קו, הגבול עושה למטה, קצת בטן שם באזור קדש ברנע, טוב, אבל לא גדול, זה הגיוני. אבל בכל אופן, אז נהר מצרים, יותר מתאים לנו שזה יהיה הנילוס. אבל הפשוט, וכפי שכבר עלו על זה בשנים האחרונות, שיש כאן שני תיאורי גבול שונים לחלוטין. יש פה שני דברים שונים. יש שתי מפות שונות של ארץ ישראל. הדבר האחד הוא הנקרא ארץ כנען. אני לא אסביר כרגע בשיעור היום למה היא נקראת ארץ כנען. זה גם קל לראות את זה בתוך הפסוקים, הברקה היפה של הרב יואל בן נון, מדוע היא נקראת ככה, אבל ארץ כנען היא ארץ ישראל המצומצמת, עבר הירדן המערבי. ובאמת גבולות הארץ הזאת הם מהירדן עד לים, מהכנרת, לא נוסעים לא לטורקיה ולא לנהר פרת. ובאמת, תשימו לב, דווקא במפה כל כך מדוקדקת ומפורטת של פרשת מסעי, נהר פרת לא מופיע. אז קצת צפונה לכנרת, פונים מערבה, ופרוטר הזה מה שמדבר על ארץ ישראל יחסית מצומצמת. היא הנקראת ארץ כנען. בשביל להיכנס אליה מאזור מואב, יש צורך לעבור את הירדן. ולכן מדובר שוב ושוב, אני קורא פסוקים כן, נמצאים בפסוקים לפניכם בפרשת במסעי. למשל, וידבר של משה בערבות מואב, על ירדן ירחו לאמור. דבר בני ישראל ואמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען.
להגיע לארץ כנען יש צורך לעבור את הירדן. זו הארץ המצומצמת יותר. יכולים לעבור הרבה פסוקים שאומרים ממש את הדברים הללו. לעבור, ולכן זה גם מה שנאמר בדיוק בפרשת מסעי. וידבר השם אל משה לאמור, צו את בני ישראל אמרת עליהם, כי אתם באים אל הארץ כנען, זאת הארץ אשר תיפול לכם בנחלה, ארץ כנען לגבולותיה. אלו הם גבולות ארץ כנען. זהו, זו הארץ אחת, ארץ כנען. אני קורא הלאה, למשל, אחר כך המשך פרשת ערי המקלט, למשל. וידבר השם משה לאמור, בני ישראל אמרת עליהם, כי אתם עוברים את הירדן, ארץ הכנען, והקריתם לכם ערים וכו'. להגיע לארץ כנען צריך לעבור את הירדן. זו ארץ מצומצמת. ולכן שם התיאור הוא באמת ים המלח ועד נחל מצרים. ונחל מצרים מתאים להיות נחל ואדי אל עריש. גם את הטופוגרפיה שאמרנו של המפה, נחל. אבל מהו נהר מצרים? שלא סתם נהר מצרים. אז זה עובד מנהר מצרים ועד נהר פרת. אז אפשר להשוות את נחל עריש עד הפרת. זה כמו שיהיה כתוב, כן. מהנילוס ועד הגעתון. לא מצלצל טוב כל כך, עד הגעתון. נו, גם האם היותר טובים של הגעתון, שהוא מציף. בסדר. זה לא מתאים להשוות ככה, אם התורה משווה מנהר מצרים ועד הנהר הגדול, נהר פרת, אז יש פה איזשהו דמיון. ואין ספק שנהר מצרים הוא הנילוס. אבל נהר מצרים בשום מקום בתורה לא כתוב שהוא בגבולות של ארץ כנען. זה משהו אחר. זו הארץ, בה"א הידיעה, הארץ. ולא כתוב בארץ כנען. היא לא קשורה לירדן בכלל. יש הבדל גדול גם בתיאור של המפות. אני קודם מדבר על תיאור של מפות, אין פה תיאור של מפות. התיאור של פרשת מסעי הוא תיאור מאוד מפורט של גבולות, של מקומות. מקומות עוברים איתך מקום, מסמנים לך נ"צ, מסמנים את הכל. במקומות האחרים שקראנו, גם בברית בין הבתרים, גם בפרשת משפטים, גם בפרשת עקב, התיאור הוא של חבלים גיאוגרפיים גדולים, מהמדבר. איפה במדבר בדיוק? הנהר, עד הים הגדול, איפה בדיוק? דברים על חבלים גדולים. ומה נאמר בהם? שם נאמר, כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם וכם לכם יהיה. ואני אסביר בתמצות. יש את ארץ ישראל עם הקדושה הגרעינית שלה, הסגולית המיוחדת עוד מימי האבות. זו ארץ כנען, שגבולותיה רק מן הירדן ומערבה, ומצומצמת יותר. והיא תחומה בדיוק בנקודות מדויקות. יש דבר אחר, שבא הארץ, מה שנקרא אצלנו היום גבולות ההבטחה. גבולות ההבטחה מדברים על שטחים גדולים מאוד, על מרחב עצום, שבתוכו יש לעם ישראל אפשרות שאם הוא כובש את אותו המקום, הוא מכיל שם ריבונות ישראלית והיא הופכת להיות ארץ ישראל. מקום שהצבא כובש ודגל ישראל מתנוסס, הרי הוא נכלל תחת הדבר. זה מה שנאמר, כל מקום שתדרוך כף רגליכם. לא הכוונה כף רגליכם של תרמילאים, אלא הכוונה כף רגליכם צבאית. לא להוכיח את זה כרגע. אבל זוהי הבטחה שהיא נתונה למצב שעם ישראל נמצא בו. אם הוא יזכה, אז הקדוש ברוך הוא ירחיב את גבולך. ירחיב. ובתוך ההרחבה הזאת של הגבולות, בתחומים הגדולים הללו, יש אפשרות להרחיב. זה גם מה שיבאר מה שמופיע אצלנו, אנחנו נקרא את זה, על כל פרשת הרחבת ערי המקלט. כי ירחיב השם את אז ויוספת, מה זה השם ירחיב את הארץ? איך השם ירחיב את הארץ? הוא יפתח את הירדן? מה זה ירחיב את הארץ? אלא זו בדיוק הכוונה. אם אתם תזכו להגיע לארץ המובטחת הגדולה יותר, אז מוסיפים עוד ערי מקלט, כי השטח גדל בהרבה. אבל זה דבר שהוא אפשרי. ייתכן, יש בו פוטנציאל בתוך המרחבים הגדולים הללו, עד הברך כנראה של הפרט, בתחום הגדול הזה, מנהר מצרים, אז המדבר מובן, הלבנון מופיע שם, מה שלכאורה פשוט לא מופיע, הלבנון בפרשת מסעי, אז זה הלבנון, בגדול הלבנון, כן, עד הפרט, וזו הארץ. ויש כאן שני גבולות שונים לגמרי. ולאור הדבר הזה, אם יש לזה אני אתן לך, אבל בינתיים
לאור זה בואו נקרא רגע אחד עכשיו את הפסוקים ביהושע, ונראה אם זה מסתדר. גם ביהושע הוא מדבר איתו על הגבולות. אז עכשיו בואו נראה מה נאמר בתחילת ספר יהושע. פסוק ב', וזה הדבר הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר לו, משה עבדי מת, ואתה קום עבור את הירדן הזה, אתה וכל העם הזה אל הארץ אשר אנוכי נותן להן לבני ישראל. כלומר, על איזה גבולות מדובר? על ארץ כנען, צריך לעבור את הירדן. לכן אומר לו לעבור את הירדן. לא מדובר בגבולות הגדולים, אלא רק בגבולות המצויים, לעבור את הירדן אל ארץ כנען, כמו שאומר הפסוק הבא, פסוק ג', כל מקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו, כאשר דיברתי אל משה, אוי ואבוי. סותר כל מה שאמרנו. אז צריך למחוק את הפסוק הזה, גם את הפסוק הבא, נכון? מהמדבר והלבנון הזה, עד ההר הגדול, נהר פרת, כל ארץ החיתים, עד הים הגדול, מבוא השמש שיהיה גבולכם, לא יתייצב בהשתר... זה ממש לא מסתדר, כל מה שאמרתי. הוא מערבב את שני הפסוקים פה, אומר אותם, ואת שני הגבולות הוא אומר פה ביחד. זה ממש כמו מישהו שלא נמצא פה בארץ ולא מכיר את העניין. הביטוי הראשון אומר לעבור את הירדן. הביטוי השני זה כל מקום שתדרוך כף רגליכם, הלבנון, המדבר, זה הגבולות של הארץ המובטחת. איך הוא שם את שתיהם במיקס אחד? אלא כאן בא היסוד. בדיוק השילוב, מה בפועל קורה? אמרנו שישנם שני גבולות. יש הארץ הגרעינית, ארץ כנען. הארץ המצומצמת. ויש גבולות ההבטחה. אבל יש סדר להופעה של הדברים. אי אפשר להגיע אל גבולות ההבטחה הגדולים לפני שאנחנו בתחילה מממשים את הגבולות הבסיסיים של הקדושה המצומצמת המרוכזת יותר של ארץ כנען. יש צורך כדבר ראשון לעבור את הירדן. לעבור את הירדן. ואז אנחנו מגיעים אל ארץ כנען וכובשים את ארץ כנען. רק לאחר שעם ישראל זוכה וחובש ומתנחל בכל ארץ כנען, יש מקום להרחבה של הדבר הזה. וזה כמו שנאמר. דבר ראשון שצריכים לעשות זה לעבור את הירדן. לפני שעוברים את הירדן לא עשינו כלום. כמה משה מדגיש את הדבר הזה, לעבור את הירדן. רק על פי זה התבהר לנו דבר מוזר ביותר. אמרנו שמשה רבנו מבקש להיכנס לארץ, ואני אומר לכם שהוא היה בארץ. אף אחד לא שם לב, הוא בא בעילום שם, אבל כתוב שהוא היה בארץ. אני אקריא לכם שהוא היה בארץ. משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא. ויתחנן לשם בעת ההיא לאמור, לעשות ויתחנן. השם אלוקים אתה אכילות על אבות עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, מגבל ויעשה גם הזה. אברנה ואראה, אני רוצה לעבור. תראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה, אבל אני רוצה לעבור. ויתבר השם ולמלאך אלו שמע אליי, ואומר אל תוסף, דבר אליו בדבר הזה. אתה לא תיכנס לארץ. אבל מה? עלי ראש הפסגה, ושא עיניך, ימה, כלומר, מערבה, וצפונה, ותימנה, ומזרחה, וראה בעיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. אתם מבינים מה שהוא אומר לו כאן? הוא אומר, תעמוד פה על הזה, צייר מעגל סביבך. עכשיו סתכל קדימה, אחורה, ימינה, שמאלה. זאת הארץ, אתה לא תהיה שם. אז איפה הוא בדיוק? חוני המעגל. כן. איך הוא אומר לו להסתכל לכל הכיוונים האלה? הוא אומר לו, תסתכל לכל ארבעת הכיוונים, אתה רואה את הארץ, אבל אתה לא... אין מקום. אין מקום, תפוס. כן. איך הוא אומר לו להסתכל גם מזרחה? אז אפשר לפרש בדוחק שמה הכוונה מזרחה? לחלק המזרחי של ארץ ישראל, אבל זה בעצם מערבה. דחוק, זה לא מה שנאמר. לא היינו צריכים להגיד לו מזרחה. זה לא שא עיניך. אז זה הסוד. משה היה בארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא לא גילה לו. ואף אחד לא יודע. אני אומר לכם שגיליתי את הסוד הזה? לא יודע. אז מה האמת? מה האמת? האמת היא בדיוק זאת. זה כן ולא. מה משה רבנו? המקום שבו עובד משה רבנו, אין לו עדיין שום משמעות. זאת לא ארץ ישראל. מדוע זה לא ארץ ישראל? כי עדיין לא עברנו את הירדן. כל לא נעבור את הירדן, אז הוא נמצא בחוץ לארץ. אנחנו עוד נראה, אולי ניגע בזה קצת, זה כל המתח של 2.5 השבטים. עבר הירדן המזרחי, זה ארץ ישראל או לא ארץ ישראל? כמה מתח יש בדבר הזה? כמה זה לא מובן? כמה זה לא ברור? יטמע ארץ אחוזתכם, ואנחנו עוד נראה בהמשך ספר יהושע, את העימות הגדול שיש שם. זה כן או לא? מה, רמת הגולן? זה כן שלנו, זה לא שם, זה ארץ ישראל או זה לא ארץ ישראל? אני כבר לא מדבר על פטרה. לא, אבל, כן, זהו, מה, איפה הירדן, שום דבר שהוא לא שלנו? לא מתאים. 2.5 השבטים.
הם בארץ או לא בארץ? כך גם בצד ההלכתי. אלו מהמצוות התלויות בארץ נוהגות שם, ואלו לא. מסובך הדבר הזה. וזה מתחיל מהנקודה הזאת. עבר הירדן המזרחי, מתנחלים בו חלק משבטי ישראל, עוד לפני שכבשו עם ישראל. ולכן זה הסדר. ראשית יש להיכנס פנימה. אחר כך אפשר להרחיב הלאה. ומשה ביקש להיכנס פנימה, והוא לא זכה. בדיעבד התברר שלאחר שיהיו בפנים וגם יכבשו החוצה, אז התברר שזכה משה לעמוד בארץ ישראל כשעדיין לא הייתה הארץ. עדיין לא הייתה הארץ שיש בה קדושה. אבל זה משה ביקש. ולכן זה הדבר הראשון שאומר הקדוש ברוך הוא ליהושע, קום עבור את הירדן הזה, לעבור את הירדן. זה כאן הגבול. זו כאן הנקודה הקריטית כל כך. היכולת הזאת להתחיל להניע את העניין. משה הביא אותם עד רגע לפני, והוא ביקש כל כך לעבור, והקדוש ברוך הוא שהוא לא עובר. הוא לא עובר. אבל בכל אופן אתה תוכל לראות מכל הכיוונים סביב, זאת תהיה הארץ. ואת זה זוכה לעשות יהושע. לכן הירדן הוא באמת גבול. הוא גבול שמבדיל בין קדושה לטומאה. מסובך מאוד הסיפור של הירדן. אני רק ארמוז סיפור שכולם מכירים אותו. לא סיפור מפורסם שהוא הציע, פ"ד על איזה סיפור שרבי יוחנן הלך לשחות בירדן, נדמה לי שאומר שם תוספות בין הזמנים, היה משהו כזה, ככה שיהיה, וראה שם את ריש לקיש, ריש לקיש התאמן בקפיצות והיה קופץ את הירדן מצד לצד, עובר את הירדן. טוב, היום גם אני יכול. הכוונה כשהירדן היה ירדן, וכל הסיפור ממשיך, רבי יוחנן כמו התפעל, חייכה לאורייתא, הולכה לנשים, השתדחו, כל הסיפור חזר בתשובה, והיום הוא רם בישיבה, טוב, הכל ככה נגמר שכמו שצריך. אז מי שקורא, לומד שם טוב את הסיפור, הוא מרגיש שרבי יוחנן הרגיש שבריש לקיש יש בו כוחות עצומים, אבל הוא לא רגוע, זה לא סתם ככה, עכשיו הוא כבר היה ראש שורה, רק יש לו אחות יפה, תלמד קצת, תקבל אותה לאישה. אפילו האחים גרים לא מספרים סיפורים כאלה, זה לא עד כדי כך. זהו כל מה רבי יוחנן הרגיש, שיש בו כוחות עצומים באותו ריש לקיש, אבל יש בו התחבטות גדולה מאוד. לכאן, וזה מה שחז"ל מספרים לנו, שהוא קפץ את הירדן, מצד לצד, מצד הירדן, זה בדיוק מבטא את הגבול הזה בין הקדושה לבין מה שבחוץ. וריש לקיש, הוא קופץ שם, ימינה שמאלה בירדן, שם זו הבעייתיות שיש בדבר הזה. רצית לשאול. קודם כל לא כתוב איפה הוא נקבר, כן? אז ביקשו ממני לא לגלות. כן. לא ידע ישקול קבורתו. כן, אבל כנראה שכן. זאת אומרת, מה זה נקבר? כשהוא נקבר זה עדיין לא הייתה ארץ ישראל. ואחר כך, כן? החז"ל אומרים שעתיד לבוא, עתיד משה רבנו, בתחילת הביתים, לקחתי איתו את כל דור המדבר ולהכניס אותם לארץ ישראל. אז הוא יגיע ממש ויהיה בסדר. טוב, בעזרת השם, תהיה בסדר.